אז מה קורה חברים? כאן אנחנו בסרטון חדש בערוץ, או יותר נכון ארמן. אנחנו בסרטון חדש בערוץ, והיום אנחנו יום לפני שהעדכון החדש יוצא, כאילו יותר נכון יום לפני שנגמר הבטל פאס. הנה ברול סטארס וורלד פיינל. אנחנו אולי ננסה את אתגר, יש כאן 3 מגה-בוקסים ו-119 ג'מס. יש כאן הרבה קוסטים חדשים, ואתם בטח שואלים היום, נועם, על מה הסרטון? אז כן, אז אנחנו בעוד 16 שעות נגמר הבטל פאס, וזה אומר שאנחנו צריכים לעלות בקוסטים. כנראה ב-52, זה ממש לא טוב. אני חושב שהפתיחה לא תהיה כזאת ענקית, למרות שאם אני אומר את האמת, מי שעד הסרטון הקודם יודע שילמתי 40 שקל על 11 מגה בוקסים. אז זה רק 73 דברים, לא נורא. אז כן, הפתיחת תיבות תעלה ביום רביעי. כן, יום רביעי. פתיחת תיבות המטורפת, חיכיתם כבר איזה 70 יום. תהיה. אז היום אנחנו בסרטון שאנחנו צריכים לעלות קצת. אני רוצה להגיע לפחות ל-55 בשביל המגבוקס, בשביל עוד מגבוקס. אז בינתיים בואו נתחיל עם קצת קווסטים. בואו נראה קווסטים שיש לי. אז יש לי 2 משחקים עם ניטה. בואו נעשות 2 משחקים עם ניטה. כן, יש לי כמה קווסטים. זאת לא כזאת בעיה, גם אפשר להתקמפר. רק להיות מקום רביעי. זה הכי כיף. יאללה. המטרה שלי זה בפתיחת תיבות להשיג לפחות דמות אחת. כי מעכשיו כל הדמות שלי הם או לקינדרים או מיסטיקים. אז אני עומד לקחת את כל אלה. ולו אני מתכוון לקרוא את הבטל פאס שלו. כן, אני מתכוון לקרוא את הבטל פאס שלו. יש סיכוי שרק בעתיד. ועדיין מה שהבטחתי היום הסרטון עולה בראשון. כזה שתמיד את החלופה. זאת התקפה שלה. אז בוא נגיד את זה ככה. אני אעשה משחק ואני אחזור עכשיו. יאללה ביי. אז אני התייאשתי מניטה. טוב, אני בשוק. חזינו. תראה כל כך זכם מצחקים. איך הבחור הזה לא הצליח? כן, אני לא הצלחתי בו. אם אני אומר את האמת, אני די כאן קווסטים, כי אני לא נותנים לך את חופש הבחירה לשחק את הרבה, וגם אם זה לא כיף לך, אתה די חייב לשחק עם דמות. זהו, אני גומרת את הסרטון. אין לי כוח, בואו נעשה קרב מול בוס, יאללה. קרב מול בוס. זה עבר את כל הזמן. נראה לי שהסרטון יעלה. אני אנסה להגיע לפחות ל-55, נגיד את זה ככה. אבל גם 50, אבל גם קצת פחות יותר. ככל שיותר זה יותר טוב. אני מבין שאני לא כן, אלא אם כן אני ממש לחרוש, זה משהו שאני לא כל כך חוטא. טוב, אז אני נראה לי פשוט תגיע ל-55. טוב, 55 אני אגיע.
אבל בינתיים בואו ננסה להרוג את הרוב האנשים. תגדגלים ותגובות אמור דוד אני כאילו סוכן את ההתפתים לעשות. אם אני אומר את האמת אני מתכנן לעלות סרטון המונגו. כן, המונגו. המשחק הזה. אני מתכנן לעלות סרטונים שלו. Lagi batik dan sesuatu yang mangga. Banyak pada pohon. Oh, pohon. יכול תוליק בלאון. אם הלאון מת זה פשוט נוב. למרות אני גם. תראה שאני יאללה 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. תראו. תראו היה גם. נגמר לנו כל הסרטון. זה לי מניח שחסך אני אנסה להתחיל אולי קווסטים. רובוט לא הולך עליהם. רק כולם. עכשיו אני הולך את זה. אני מאוד מאוד קרוב. ציני למי שלהבין. אומייגאד, יש לי טונה קווסטים. יש לי הכי הרבה באייס. אז בואו נעשה באייס משחקים. אחר כך זה אין שוד. שבע על 71%. למה אתה לא רואה אותי? לא. כמה בדיקת הביקור שלנו יש להצביע כדי להמשיך. כן. מפה די טובה, אם אני אגיד את האמת.
כאילו חדשה. עכשיו היה לידינו. נמצאת אותנו. יש, עכשיו 15%. קראנו להם את הצורה. אם אני אומרת האמת, המפה היא לא כל כך משהו. מצטער. אז אנחנו כאן בודקים מפות. דבר מסרטון בדיקת מפות, מסרטון משלמים קורסים לקראת סוף 2000 מפות. אני אוהב את השידורים האלה. מה זה? זה אחד הטובים. זה עוזר לנו. עכשיו. הרגעתי. ניצחנו את המשחק הזה. רביינו. יאללה. משחק טובה. צריך ללכת ברגל. זה שונה מאוד. אני לא אוהב הזאת, אני אוהב קרואה לחלוטין. אני חושב. כל כך לא ראיתי שפה עברה. זה בסדר. עכשיו התחלנו להוריד להם בוז. משחק כל כך גבוה. טוב, משחק אחרון. מה זה גם פעם? אוי. יודעים, משחק אחרון. יאללה. אני יודע שהסרטון יהיה משעמם ברמות, אבל
זה מקרה בכלל. המשחק הזה נמשך ככה לנצח ואנחנו חושבים ואז יותר תהיה המשחק שכנים לא רציתי כלום. אוי לא. אוי לא, זה לחלוטין, אוי לא. יש! אני לא מאמין. ואני מניח שמכאן אתם תצטרכו לנחש כמה עליתי, כי מצטער, אבל כאן נגמר הסרטון היום. סליחה שזקתי את הרוב, פשוט הייתי חשלים הרבה, אז אני מניח שנתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.